מה קורה חברים? אז בסרטון של היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר הצבעים. מי שלא יודע מה זה אתגר צבעים, אתגר צבעים זה שאנחנו שמים, נגיד כמו שאתם רואים עכשיו למסך, שאנחנו שמים את הסקין ההפוך הזה, ומותר לנו להרים רק נשקים אפורים, וכן ככה על הירוק, סלול אתם יודעים. ונקווה לעשות פה ג'יג'י, ועוד מעט אנחנו מגיעים פה ל-200 סאבים. ותודה רבה ל-150 רשומים. וכשנגיע ל-200 סאבים אנחנו נעשה הגרלה על גיפט, אז שימו לייק, תירשמו לערוץ ותכתבו בתגובות למה לכם מגיע לקבל את הגיפט הזה, ויאללה בואו נתחיל. טוב חבר'ה, אז עכשיו אנחנו מתחילים משחק ראשון, מותר לנו להרים רק נשקים אפורים. ומתי שנמות אנחנו נחליף גם לנשקים ירוקים, אתם יודעים, הלאה והלאה והלאה. כן. אוקיי, איפה ננחת? אני חושב, לא יודע, אני אוהב את העיר הזאת, שזה איפה שיהיה גם את האיבנט. לפי דעתי זה אחלה עיר, בגלל ש... יש פה לוט, הרבה לוט. אבל מה הבעיה שם שאף אחד כמעט לא נחת שם, ואתם לא תשיגו קילים שם כמעט? כן, אבל... כן, בסדר, זה אחלה עיר. וחבר'ה, תגיבו לנו בתגובות, מה אתם חושבים על שתהיה העונה חדשה? מה אתם חושבים על העונה החדשה שתהיה צ'פטר 6, שזה יהיה צ'פטר 2? זה ממש מתרגש, כן. זה אחד מטורפים. ויאללה, הנה פה יש פה... שכחתי. סוכה. וואי, אין לי נשקים. כנראה, זה לא שנשק. כנראה סיימנו את האתגר. מתי שאנחנו לא רוצים נשקים אפורים, יש נשקים אפורים. מתי שאנחנו רוצים נשקים אפורים, אין נשקים אפורים. כן. יש פה מלא עיל. תחטוף את הרצפה פשוט. לא אחי, אני לא יכול ככה. אין לי פה זה. אין לי נשקים, איך אני... יש עליך בדדון עכשיו, די בעיה. כן, והנה, יש לו נשק, הלך עליי. רוץ. איפה יש נשק? למה אין פה נשקים? לא יודע. הנה! יש, סוף סוף. נשק, מה אכפת לי? העיקר נשק. פליז, אפור. לא יכול לצאת מתיבה אפור. וואי, איך בא לי לקחת את זה עכשיו, אתם לא מבינים. יש פה בן אדם, נראה לי. וואי, אני אומר לך, עושים פה ג'יג'י. בוא ננסה. בלג'נדרי זה נראה לי גם ממש קשה. כן, בלג'נדרי... וגם מיפיק נראה לי נס. מיפיק ולג'נדרי... טבח. אין מיפיק. טוב, יאללה. אוקיי, חבר'ה, נחזור לכם במשחק הבא. טוב, חבר'ה, חזרנו אליכם. אז חזרנו אליכם, כן. ומי מזמין אותנו פה? אין לי מושג, אבל טוב, יאללה. התחלנו משחק. מה זה המקום שם? לא יודע. טוב, אנחנו עכשיו צריכים לקחת רק נשקים ירוקים. כן, כמו שאתם רואים, שמים סקין ירוק. כן. סקין גם טרייארד. בואו נקווה שיצא לנו נשק ירוק על ההתחלה, שלא נמות ישר כמו במשחק קודם. זה לא מתוכנן. אוקיי, בוא נראה. אני נראה לי נחות פה בטירה. אוי, לא, אני לא צריך, אני לא יכול לנחות. אני תמיד לוקח את הנשק הזה אוקיי, יש פה טבע כמה, אבל כן, לא יכול לצאת. מתקיד זה ירוק. זה לא משנה, עילים ו... בום, פעם. אוקיי, יש פה שוטגן. שוטגן ירוק זה טוב. אוקיי, גם טוב. אוקיי. טוב, אנחנו נחזור לכם מתי שנתקדם. טוב, אז חזרנו אליכם. התקדמנו קצת, השגנו דברים, לוט. ויאללה, בוא נחפש אנשים, כי צריכים קצת קילים. סתם בא לראות מה יכול לצאת לי פה. מה? אפשר? מה זה אפשרי? רגע, זה עם... קח את הביג. טוב, אני חושב שעשית פה לוט ירוק. כן. יאללה. תרשמו אותי אם אתם אוהבים את האתגרים האלו של הפורטנייט. אם כן, נמשיך. ומגן, לא צריך. ונחזור אליכם שנמצא בן אדם. חבר'ה, יש לנו בן אדם. אז יאללה, בואו ננסה להרוג... מה? הוא FK. הוא FK. תהרוג אותו. אם אני מת לו, אני מת לו. אתה לא. טוב, הוא היה FK. אוקיי, זה עכשיו לא אסור לי. לא, זה עכשיו אפיק. טוב, יאללה, אני חושב שיש פה עוד אנשים, את האמת. כן, נראה לי יש פה עוד אנשים, למרות שהוא היה FK. למה הוא לא בנה על עצמו? לא יודע, כנראה קרס לו משהו. זה מוביליטי טוב. כן. קח את המדקיט.
איקס, מה עשו פה? לא יודע, יש פה... מה קורה? מה איתך? טוב, טוב, מה? אוקיי. יאללה, בוא נתקדם. בוא נראה אם יש פה מיניז אני אקח, למה לא? למה אין פה אף אחד יותר? טוב, נראה לי עובר יהיה. טוב, יאללה. נראה לי אקח פה... פה יש פה את התיבה אולי. רגע, יש שם זיקוקים? נראה לי, לא יודע, נראה לי. ראיתי רגע זיקוק. כן, גם אני. הנה, יש שם יש זיקוק. לך מזל. איזה זיקוק? זיקוק. למה? למה? לא מאמין לך. יואו. מלא. יש לך מזל שהיה כאן... אני לא יודע, אני הייתי צורח. הופה, אוטו. אוקיי, יש פה רכב, זה אחלה. אוקיי. ויאללה, בוא נלך לאנשים. כן, בא לי קצת אקשן. מו, זה רוקדלי, אולי נראה. איך קפצת ככה? איזה מקצוען אני בלנסוע. ספרינט. אוקיי. כן, אז... מה זה פה? וחבר'ה, תרשמו בתגובות איזה אתגר הבא אתם רוצים שנעשה. מה? בוא ניקח פה. לא מאמין לך, אחי. יש פה לג'נדרי, למה ככה? טוב. למה אתם מפספסים כל זה? טוב, אז אני בא ואני יכול להתאבד. אני מקווה שאני לא אמות מזה. אני לוקח סיכונים. אוי, לא קורה פה שום דבר. אנחנו בפנן. זה לא כזה פשוט. תרשמו לנו בתגובות איזה אתגרים, עוד אתגרים שאתם רוצים שנעשה. והבוס נמצא. יש פה בוס? יש פה בוס? תנסה להרוג אותו. מה הוא מביא בכלל? לא יודע. אבל איפה הוא בכלל? בוא נדבר על זה ואז... יש פה בוס? לא ידעתי שיש בוס חדש במשחק, אלוהים איש. וחבר'ה, חבר'ה, אוקיי, הרגנו את הבוס. מה הוא מביא? למה? למה לג'נדרי? אבל דקה, יש פה... לא. יופי. חבר'ה, תכף, מה זה תכף? מחר יוצא עונה חדשה, אז... מה זה מחר? היום ב-12 בלילה? כן. אולי, לא יודע. אין מושג. אם אתם תראו את זה מתי שאנחנו... בכלל שיש כבר את העונה, אז אנחנו נעשה עוד סרטונים על העונה החדשה שהיא צ'פטר 2. אשכרה צ'פטר 2 חוזר כן, אלינו. חוזר. יהיה כיף. מקווה שבכל העונה הזה נגיע ל-200 סאבים. כן, אנחנו נתקדם עוד ועוד ועוד, כן, וגם לא חבל שתשימו סאב. אתם יכולים אולי אחד מכם גם בחינם וגם אחד מכם אולי יקבל גיפט. אז מה אכפת אז מה אכפת לכם, באמת? אתם פשוט מקבלים גיפט בחינם, אז מה זה משנה לכם? שימו לייק לסרטון הזה. שימו סאב ותרשמו בתגובות למה דווקא לכם מגיע את הגיפט הזה. אוקיי, יאללה, בואו נראה, יש פה עוד אנשים. מי. אוקיי, אני פה רצני ככה, אני עכשיו לוקח סיכונים. טוב, נחזור אליכם שנראה עוד בן אדם. טוב, חבר'ה, חזרנו אליכם, לא מצאנו בן אדם למרות שיש פה יריות, אבל הנה, מצאנו בן אדם. מה אתה חושב שעושים? הוא היה, נראה לי, הוא היה בוט. טוב, זה קיה חינם. ועכשיו אנחנו מחכים שהבונקר ייפתח וניכנס אליו וניקח את כל הלוט, למרות שלא יותר מדי. אם אתם רוצים גם סרטון שנתחבא בתוך בונקר לאנשים, אז נעשה, למרות שלא נראה לי נספיק, או שנעשה את זה היום. אולי. נעשה סרטונים היום שאנחנו מתחבאים גם בבונקר. אולי, אבל לא בטוח. בואו נראה. אוקיי, פה אף אחד בינתיים, יש לי 2 קילים ובואו נעשה עוד קאט, ככה עושים לכם עריכה, אנחנו משקיעים, אז שימו סאב ולייק ובואו נחזור לכם מתי שנמצא עוד בן אדם. חבר'ה, חזרנו לכם, לא מצאנו בן אדם, אוקיי. למה תמיד שאני אומר שאנחנו לא מוצאים בן אדם, יש בן אדם? גם הבונקר נפתח וגם מצאנו בן אדם. גם יש בוטים, שזה טוב. אוקיי. הוא עומד להתפוצץ. רגע, מה אתה שם לי מול הפנים? זה מעליב. ביי. טוב, יש פה עוד בן אדם. לא הרגתי אותו כבר. אתה לא אמור למות. טוב, כן, הרגנו עכשיו 2 אנשים שהם כאילו היו בוטים, וגם הבונקר נפתח שזה טוב. יש מלא לוט, למרות שאין לנו יותר מדי... כדורים ובניות. כן, כדורים ובניות, אין לנו יותר מדי מה לקחת. גם כדורים אנחנו לא נראה לי כאלה צריכים, אבל יאללה, בוא נלך לבונקר. לא צריכים שום דבר ממנו, אבל בסדר. לא צריכים, אבל אין לנו מה לקחת. אני רוצה סתם מה יצא לנו. יפה, דווקא שאנחנו עושים סרטון, שאנחנו עושים לנו להרים על זה, יוצא לנו דברים מטורפים.
וואי, תשמע, עליתי על משהו. מה? כשיהיה את האתגר של הזה, שכאילו שנגיע לסקין... לא, עידן, אתה יכול לקחת את המטאטה. אסור. לא, זה סוג של מוביליטי. אסור? לא, זה לא נשק, זה מוביליטי. אוקיי. גם זה אוקיי, זה נשק. לא, זה נשק. אוקיי, זה טוב. טוב, אוקיי. חבר'ה, זה נחשב, תרשמו תגובות, נראה לי זה נחשב. כן, זה נראה, כי אתה לא יכול להרוג עם זה מישהו. זה כן. סוג של מוביליטי. זה כמו אילים. כן. לא כמו אילה. כמו, איך קוראים לזה? שכחתי, אוי. מה זה? לא, אני לא עושה את זה. אולי נעשה גם סרטון על זה. עוד בן אדם. עוד בן אדם? כן. דקה, בן אדם חכה. אני באמצע פה. איפה הוא? הנה. הפה, מה קורה? למה ככה? למה כולם פה בוטים? כן, אנחנו דופקים פה ג'י. אולי נדפוק פה ווין. הנה. טוב, כנס לרחם. בוא נמצא עוד תודה אנשים. לכם שנמצא עוד בן אדם. טוב חבר'ה, מצאנו פה טבע של איירון מן, ויצא לנו את הרגליים הזה. אני נראה לי מוסר כל גם מוביליטי. לא, זה אסור. מוביליטי. אז לא אסור, כי אם אתה נוחת על בן אדם עם זה, זה מוריד לדמג'. אז אסור את זה. אני אקח פה את התיבה, אולי יצא לנו פה כדורים או מדקיט. אוקיי, סבבה. לא צריך פה כלום. בוא נראה טוב, מה... בוא אוקיי. נמשיך. בואו נמשיך לחפש אנשים, אתם תראו את זה כשנייה, אנחנו נראה את זה ככמה שעות טובות, ובוא נחזור לכם. חבר'ה, רואים פה יריות? רואים פה יריות כמו שאתם רואים. מצד שמאל, ובוא נלך אליהם. תעוף עם המטאטה. אוקיי. בוא נפרוץ. בוא נראה איפה אנשים, איפה אנשים? הם שם, מאחורה. הנה. אני רוצה לתקן את זה. יאללה. שלי. מה זה, למה כולם פה בוטים? לא יודע, נראה לי נפלנו פה על מזל. לא על מזל, אולי כולם משחקים רניק, ואנחנו בבטל רויאל. כמו נובים. אוקיי. ראיתי פה עוד בן אדם שעורה. כן. איפה הוא? היו. היי, כמה אנשים? כמה? אוף, היי, דוקטור דום. דוקטור דום, למרות שאתה עדיין לא יכול, קפוץ עליו בלי שהוא רואה. תוריד אותו. לא, זה לא בוט. זה לא בוט. אבל למה לא ירית בו עם השוטגן? אוקיי, זה ממש לא בוט. למה לא יחית בו עם השוטגן? לא יודע. אבל זה ממש לא בוט. וואו, תשמעו. אלוהים, תעשה לי שלום, יאללה ביי. לא, אל תברח. אני רואה מרחוק, מה נראה לך? יש לו את דוקטור דום, למרות שהוא עכשיו יהרוג אותי. אוקיי, זה ממש בוט. אבל לך, בוט זה אחד שהוא לא יודע לבנות. אוקיי, זה יודע לבנות, אבל לא יודע לשחק. אין, אבל הוא טוב בלבנות. הופה, הנה. לא הכי טוב. תשמע, אנחנו לא פוגעים בו, מה זה? נעשה פה מיניס כזה לשתייה טובה. כן. ממומן, סתם. הוא פה. אלוהים, תעשה לי שלום, סתם. איפה אתה? יאללה, הנה הוא. נראה לי קופץ עליו. תעשה בניות. זה. תשמע, טוב, אתה... הוא קופץ. לא מאמין לך. אחד מאחורי, נשאר HP. יפה. נשים פה מדקיט אולי נשים לב. אם תצליח, אם הוא לא יבין. לא מאמין לך, אחי, איזה גרוע הוא שהוא לא שם לב. לא משנה. אוקיי, טוב, נחזור אליכם במשחק הבא. טוב, אז חבר'ה, חזרנו אליכם. עכשיו זה כחול. שמנו את אנחנו נינג'ה. באתגר הכחול, שמנו את נינג'ה, שזה סקין מטורף. כחול ומטורף. טוב, אני אנחת הפעם פה, במקום הזה, מי שמכיר. וכן, יאללה, בואו ננחת שם. אני מקווה שאתם לא רואים איזה באיזשהו צ'פטר 200 ומשהו. לא, הם כנראה תראו את זה בצ'פטר 2, שכבר יעבור הצ'פטר הזה, אבל מי יודע. מקווה ש... רגע, עכשיו זה כחול, כן. כן, עכשיו זה כחול. אני מקווה שיצא לנו פה נשקים כחולים, כי אם לא, אנחנו בבעיה. חבר'ה, אנחנו עושים שהסרטון ממש לא ירוך, אנחנו משלבים את מיפיק ולג'נדרי ביחד, שמותר לנו לקחת מיפיק ולג'נדרי רק. כן, בבקשה כחול. דווקא עכשיו. למה? יבה. יש כאן טבע, תצילי אותי. אני אומר לך, קח את הדבר הזה שאתה יכול לעוף איתו. לא, אין לי מה. טוב חבר'ה, האתגר כנראה שזה יצא לא טוב, כי אין לי נשק, לא יצא לי נשק אחד שהוא כחול.
מקווה שיצא לך טוב, לפחות אני שם HP. אילים. הילים, כן. בשפת הפורטנייט. אוקיי. למה אין פה נשקים כחולים? זה כחול, זה נשק. זה סוג של נשק. סוג של נשק. מה? איך הוא נעשה כפול? לא יודע. מה אכפת לי? בבקשה, תנו לי פה נשק כחול. אסור. אני יודע בטעות. זה לקחת את המיניז. וחברים, יש פה בן אדם. אין לנו כל כך נשקים כחולים, אבל תנסה להרוג אותו עם זה. אפשר להרוג אותו עם זה בכלל. זה רק זה. אין לו. אוי ואבוי. תשמעו חברים, זה היה מתוכנן. תירה בו, תעשה פיק לא, שיריב איתו. לא. כן, ואז תברח. די כבר. תעשה לו פיק אקס. לא, פורטנייט, מה הבעיה שלכם להביא לי נשק כחול? חבר'ה, כפי שאתם רואים, פורטנייט לא אוהבים אותנו. נחזור מתי שנמצא, רגע, נחזור כשנמצא נשק כחול. טוב חבר'ה, חזרנו לכם, יש פה תיבה עדיין לא. ומטתי על הבית. נחזור. אוקיי חבר'ה, נחזור לכם בצבע אפיק. טוב, אז חזרנו אליכם חבר'ה. כן, סקין בצבע סגול. ועכשיו שמנו סקין בצבע סגול. הפעם אני הולך לנחות כאן. אני חושב שיש פה הרבה אנשים. כן, נראה לי יש פה. איפה אתה רואה? בחווה החדשה. כן, יש שם, נוחתים שם מיליון, לא יודע למה. כן. יאללה, עכשיו אנחנו נוחתים. אני אוהב את המקום הזה, איפה שסימנתי ישר, כאילו שם. יש פה את הפאפקין הזה, ובתוכו יש שתי תיבות, שזה אחלה, ואז ליד יש עוד פאפקין, ובתוכו יש גם תיבה אחת. 3 תיבות. ושכחתי שאנחנו צריכים לעשות סילוב סגול. כן. ונוחת פה בן אדם. טוב, ממש טוב. מקווה שיצא לנו פה לוט סגול. בבקשה. עכשיו אנחנו צריכים רק מזל. לוט סגול. לפחות גם המסור זה טוב. כן, המסור זה מאוד טוב. לא. תודה. אוקיי. זה מספיק כמו מה. לא מספיק, אבל לפחות נשק. בהתחלה אמרתי, מספיק להתחלה. כן, מספיק להתחלה. בבקשה, עוד משהו פה לסגול. קח מילים. בואו נשים מיניז וביג. ווואלה, התחלה לא כזו טובה, אבל יותר טובה מפעם קודמת. כן, לא כזה הלך טוב. פה מאחוריך. אוי ואבוי. הופה. שו, עלה השנייה. עד שעסקת את זה, אסור לך למות. יש. עד שנייה שהוא לא צריך לחטא כזה סגול. אם לא היית מחזיק את זה, באמת היית מת. כן, באמת שהייתי מת. גם היה לו שוטגן. בבקשה, פתאום בשוטגן. לא, טוב. אוקיי, אני חייב לשים את המדקיט הזאת. הזאת? אני לא מאמין. לא יודע אם מדקיט זה בת או בן. ווואלה, אחי, זה היה... לא מאמין. שאשכרה יצא לנו. איך שהוא בא אליי, יצא את הדבר הזה. בתיבה רגילה. כן. אני מבין שהמזל איתנו. כן. או שלא. מקווה, אין פה תיבה. לא יודע. טוב. לפחות הצלחנו להרוג את הבן אדם הזה. כי וואלה, זה היה... היה קשור. כן. או שהרג אותם. כן, עוד שניה הרג אותנו. טוב, יש פה תיבה, בבקשה, משהו סגול. לא. שוטגן סגול וזהו. כן, שוטגן סגול ואנחנו מסודרים. אני רוצה גם מיניז, לא בא לי לשים את המדקיט, את הביג. כן, אם אתה שם את ה... לא משנה. זה תמיד קורה, כן. כן, לא משנה, גם ככה אם תשים את הביג, אתה תמצא מדקיט. כאילו מיניז, אחרי זה. טוב, מצב עלות שלנו סביר מינוס. תראו לי תדרת. נראה לי זה הצבע. לא. בכך. ולפחות משהו סגול. מה זה ביג? ביג גם טוב. טוב. כשהיה משהו סגול. לא, שים שתי ביגים. יש פה בן אדם. וג'יטה. מה וג'יטה עושה פה? באמת? וואלה, הוא יצא בוט.
גם היה לו שוטגן. שימי שתי ביגים. רגע, אני שם קודם מיני. אז ביג אחד, כן. וואי, תשמעו, התחלנו סביר. כן, אנחנו רק צריכים שוטגן סגול. בלי המרסס הזה היינו מתים. כן, היינו מתים כבר מזמן בלי המרסס הזה. בלי הדאבל מרסס, איך קוראים לזה? אני לא יודע. איך יודעים איך קוראים לזה? דאבל SMG. וואו, אני חייב בו שוטגן. בינתיים יצאנו נגד בוטים. למה אם יהיה פה בן אדם אמיתי, כנראה שהוא יהרוג אותי. בן אדם אמיתי, כנראה שהוא יהרוג אותי. חרוז, אחלה חרוז. מה אני רואה? עכשיו גם הפיזיקה של פורנט השתבשה. טוב, אני אקח את היריות האלה. ווואו, הלוט שלי לא כזה טוב. כן, אני חייב פה שוטגן, אין פה אפילו תיבה, מה? חשבתי שיש כאן. הנה, פה נראה לי. אבל למה? כחול אבל עכשיו כחול. בחיית פורטנייט עכשיו. עכשיו תבוא לג'ת? לא, אני כל פעם תיבה פיקי, נראה לי, אני גם ראיתי, לא, אבל תיבה רגילה שאולי תביא לנו כלום. אוקיי, יש פה עוד בן אדם. בוא אליי, חבר, בוא אליי. אני מחכה, אוי ובוא, יש לו שוטגן. ריסוסים! אוקיי, הוא גם היה בוט. הופה, עוד בן עוד אדם. בן אדם, אימא'לה ואין לי כלום. ריסוסים. למה כולם פה בוטים? טוב, אנחנו כבר 4 קילים. יפה, על ההתחלה. על ההתחלה ואפילו אין לי שוטגן. חייב שנשיג פה. אנחנו דופקים פה ג'י בלי שוטגאנס, זה מטורף. ווין בלי שוטגן. זה באמת יהיה טוב. וואלה, תשמע. וגם ככה היינו יכולים לקחת את זה לבשלים. כן, בכלל. אין לי במקום. בא לי לשמור את העילים. וואו. נפתח את התיבה. תיבת יריות. לא הביאה לי כלום, כי אני כבר... אתה מקום סודי. מקום חופף פשוט. נכון. מה זה המקום הגרוע? לפחות שישימו פה תיבה. טוב, יאללה. מקווה שתשיג פה... כן. שם את הבוס! שם את הבוס! לא, לך אחורה, כן, עצור. לך, שם. הנה, הטלוויזיה הבוס. זה משהו? יאללה. לא, היית צריך ללחוץ, נראה לי. לא, אפשר גם ללחוץ זה נראה לי יותר? יש. אנחנו לא יכולים לקחת את הבילי, שזה די מבאס. שים ביג. אבל לפחות היא הביאה לנו שוטגן. שם ביג. זהו, אנחנו מסודרים. ואחרי זה אני אקח את הביג, יוריד את המדקיט ויקח את הפיז. וואלה, די מסודרים. ואנחנו לא מניחים שנראה את ה... אולי רק הרפק אוקיי, כזה. יש פה בן אדם, שזה יורה שם לבד. אוקיי, אני מקווה שאני ארוג אותו. פעם. בחייאת. למה אנחנו נגד בוטים? לא יודע. עוד בן אדם. יאללה, בוא ניתן לכוח שלנו להרוג. יש לו את המיתיק של דום. לא, אין סיכוי שיש לו את המיתיק של דום. אתה יודע, למה חשבת שזה מיתיק של דום? כי ראיתי איזה משהו ירוק, לא יודע. עוד יריות. מה זה? כמה אנשים כמה קילים יש כבר? יש לה 6 קילים כבר. יאללה, אנשים, הנה אני בא. אני מקווה. הנה, יש פה את הכוח של דום, ידעתי. יש פה מישהו עם הכוח של דום. תזהר ממנו, כי הכוח של דום הרגנו אותו. מת. לא, פה, משהו אפיק. רגע. אוקיי. פה בן אדם. הנה, אמרתי לך שיש פה את הכוח של דום. פגוע קצת. טוב, הוא בורח. עזוב אותו. טוב, הוא לא טוב. הוא אחד לגור. אוי ואבוי, למה אתה בא להפריע באמצע הקרב? כן, למה ככה להפריע? אל תדאג, אני אחריו. אוי. הוא חושב שהוא נפטר ממני. לא נפטרים ממנו. אוי ואבוי. אתה לא יכול לבנות. וואי, זה... פגעתי בו 5 HP הרגע. כן, טוב, נחזור לכם במיפיק לג'דרי. טוב, אז חזרנו אליכם. עכשיו אנחנו מתחילים עוד לג'דרי משחק. זה מיפיק האחרון סוף עכשיו סוף. אנחנו בלג'נדרי ומיפיק. אני הולך
לנחות בדראפט, כי בדראפט יש נשק מיפיק, ובא לי גם נשקים מיפיקים. כאילו, מיפיק לפחות אחד, זה יהיה קשה, כי נוחתים שם גם הרבה אנשים. והיה לנו, איך נהרוג את הבוס? רגע, איך נהרוג? יש שם את התיבות של התיבות האלה שיכולות להוציא משהו לג'נדרי. בבקשה שיצא לי שם משהו לג'נדרי. בבקשה, תרחץ שם למגדל. בבקשה משהו לג'נדרי. אם לא יוצא לנו מהתיבות האלו, זהו, אין משחק. כאילו, יש משחק, אבל... בטח יהרגו אותנו עד כן, שיהיה יהרגו אותנו עד שיהיה נמצא. כן. רק פיקקס. ונוחתים איתנו 3 אנשים, אני מקווה שהם בוטים. אוקיי חבר'ה, בוא נראה משהו. בוא נראה. אני נחת פה, אני מקווה שיצא לי פה איזה משהו. אם נוחתים איתי כאן. אוי ובואי, נשק לג'נדרי פליז משחק. נו, תפתח את זה כבר. יש! יש. אחי, לא מאמין לך. אוקיי, יאללה, פעם, ואיך תהרוג את הבוס? איזה מזל, אימא'לה. איזה מזל. תשמעו שזה היה מזל. אימא'לה, יואו. אם לא היה יוצא לו איזה נשק. גם זה מזל שיצא לך גם פעם לג'נדרי וגם הרגת אותו. ועכשיו יש לי רק פאמפ לג'נדרי. ונקווה... טוב. בבקשה, יראה לג'נדרי. אף אחד. שום דבר, ויש פה בן אדם למטה. אני מת. תשמעו. אפשר להגיד שמטתי? או שלא. יש, הוא היה ערבי, בוא נרקוד לו. בדיוק אותו נאיתו, בדיוק אדנדו יאלי. מה שקוראים טבע שם? לא, זה לא טבע יומקה. טוב, בתוך שם. איך לבוס? בפנים פה יש איזה משהו. בבקשה. יש! לא. בסדר, נו, כך. אנחנו לא יכולים לוותר על זה. טוב, כן. יאללה, יש לי דאבל פאמפ למרות שאני לא יכול לעשות יותר. כן, טוב, יאללה, בוא נשים את המיניז הזה. אוי, בטעות הרמתי נשק כחול. יאללה, בוא נשים גם את המדקיט, כי למה לא? תשמעו, בינתיים יש לי לוט סבבה. כאילו, אני צריך משהו מרסס בשביל להרוג את הבוס. את הבוסית. בבקשה. זהו, ניצחת מלא אחי. אחי, זה לוט מטורף עליך. אחי. איזה מזל, אחי. יאללה, תפתח. שם תבע לג'נדרי, אתה לא מאמין לך. איזה מזל המשחק הזה. המשחק הזה הכי מזל. הכי מזל שיש. מה? 2 פיז. אני אקח את הפיז. אני אקח 2 פיז. הכי טוב פיז. כן. ואני אקח גם את הביג פה. לא, אני אשאר עם הפיז. אוקיי. יש שם בן אדם. שם בן אדם. עזוב אותו, לך לבוס. לא רוצה, אני רוצה להרוג אותו. אני חייב שלא יהיו פה אנשים. כי אז יכולים לזהות. אוי ואבוי. עכשיו רואים אותי. וזו הייתה טעות. ומתחילים איפה אתה, בן אדם? איפה הוא? אימא'לה. מה זה? מה יש לו? פה למטה שוחה. מת. לא, הוא לא מת. איפה הוא, אחי? שם עוד טבע ירוקה. נו. איפה הוא? נו. וואו, תשמעו, הבן אדם הזה. לא מאמין, אני מת לו. באמת שהוא גרוע, אחי. פעם? טוב. 2 HP. 1 HP. אני גם 2 HP, אני לוקח מזל. לא מאמין. לא מאמין, טוב. אז חבר'ה, זה היה הסרטון להיום. אם אתם אוהבים את האתגרים, אז תשימו סאב ולייק, אנחנו נעשה גם סרטון על העונה החדשה, ואולי נעשה אולי עוד סרטון. ונתראה בסרטון הבא או בשורץ הבא, ויאללה ביי.